גיא, נועה גבוה פה. אין בעיה, אפשר לקפוץ למים, ואז נהיה בגובה פני המים. אתה מוזר, אתה כזה מוזר. אל תדאגי מותק, אסדר לך לנחות בתוך אסדה. בתולי, אתה יודע להשית אסדה? בוודאי, לפני שהכרת אותי, התפרנסתי מהשתת אסדות. זה לא קשה? קשה יש רק בלחם. כל כך יפה פה, אבל אתה יכול להגביר מהירות? לא מותק, איזה מותק את? את יודעת שאני נוהג לאט? אבל צריך למהר, להגיע לחתונה. יש חתונה היום, אתה זוכר? היום? רגע, היום... היום לא יום שני? שלישי, מעופף חמוד שלי. היום החתונה, וצריך להגיע מהר. אחרת תהיו פדיחות? אם כך, חייבים לקרוא לארנבים. הם יוכלו לעזור לנו. אשרוק להם. שיט, אני לא יודע לשרוק. עדיף שאצעק. היי ארנבים, ארנבים! יופי חבר'ה, עבודה טובה, להתראות. רואה מותק? הגענו. אתה מוצלח, אתה כזה מוצלח. וואו, תראי, כולם כבר פה. איזה יופי, אפשר להתחיל בתוכנית האומנותית. בשביל להתחיל את התוכנית צריך מחיאות כפיים. מחיאות כפיים לאומנים! מחיאות כפיים!